באמת? יהיה. אז כל אחד מאיתנו מקום אחר בעולם, בואו נתפקד רגע מאיפה אנחנו מדברות. כן. אז אני ביפן, אתם יכולים לראות, בבית. יש לנו עוד חול, לא? מתי, את בארץ או בחול? אני בארץ, אני נחתי לפני, לא יודעת, כמה שעות. אני עוד לא פתחתי את העיניים. פתחתי את העיניים וזה מה ש... וזה מה ש... אז כן, אני ממש ממש ברגע הזה התעוררתי. ברוכה הבאה לישראל. נועה, אני נמצאת בזיכרון, כל הירוק הזה, בישראל, אבל סוג של, אני יודעת, מקום קצת אחר. ותודה על זה שיש עוד מובלעות שאפשר להביא רגע ספייס אחר, ואנחנו נהיה כאן בשביל להביא ספייס אחר, או להציע אותו לפחות. מיכל, איפה את? אני נמצאת בדרום, בדיוק במקום שממנו שומעים את כל הדברים שעפים לכל מקום, אבל במקום בטוח זה לא מגיע לפה, זה עובר מסביבי, אבל באמת קמתי בבוקר בתוך יורט, כמו שאתם רואים, וצ'וץ' לידי מסתכלת עליי מה קורה, ואז אני קולטת כל מיני בומים, אני אומרת באמת מה קורה פה, ואז אז כן. אז אני רואה שכבר מצטרפים אלינו, ואנחנו רצינו לעלות ולעשות קצת תזכורות, נשתף קצת בכלים שעוזרים לנו כרגע במצב הזה, ליצור איזשהו ספייס אחר. תכתבו לנו כאן למטה, למה אתם זקוקים היום, מה נדרש, איך אנחנו יכולות להיות ספייס אחר עבורכם כרגע, איזה תזכורות נדרשות. כן, מהבוקר האמת שאנשים גם מאקסס פנו אלינו, גם משפחות וכל מיני כאלה, אני יודעת, גם אני גם חלק מכן שסיפרתם לפני שעלינו ללייב, וזה ישר היה כזה, רגע, מה עושים, מה זה, ולחץ וכן לוחץ, וכולם בסדר, וטלפונים ווואטסאפים. אז בואו קודם כל, התזכורת שעשיתי גם לאנשים שכתבו לי, ואני אולי נציע את זה קודם כל לכולנו, רגע להתרחב, להיות רגע ספייס, ואם צריך תכף נזכיר איך עושים את זה, מעבר לבקשה, בואו נהיה רגע, מה שנקרא, לנשום עמוק, גם אם אתם באזורי העימות כרגע, או אזורי הלחץ, וגם אם אתם דואגים למישהו באזורי הלחץ, גם אם אתם במקום מנותק כרגע, גם אם אתם מנסים לחזור לישראל, לנסוע מישראל, בכל מקום בעולם או בארץ. קודם כל רגע, לנשום עמוק ולבקש שהספייס יתרחב באיזושהי צורה. אז אולי קצת נתמוך באיך עושים את זה כשאי אפשר או כשלא יודעים איך. כן. אני אוהבת, טוב, אתם כבר יודעים, אני אוהבת עם תנועות ידיים. זה ממש עוזר לי להרחיב את הספייס ופשוט להיות ספייס. או עוד טריק שהרבה פעמים אני אוהבת לעשות, זה להתחבר, to tap into the energy, או למציאות שמעבר, reality beyond the limited reality, או שאני מתחברת ל3, 4, 5, אל תתפסו אותי במספר, למקומות בעולם או בארץ, שמעצם הספייס שהם, הם נותנים לי השראה להיות הספייס שאני. אז זה שלי, מה שלכם? איך אתם עושות את זה? אני מתחילה להתרחב לרדיוס של איפה שאני נמצאת, מרחב, הסלון, המקום שאני נמצאת בו, ומתחילה להגדיל את זה עוד ועוד ועוד. הכוונה בהתרחבות זה לא לאכול יותר ולהשמין ולגדול. זה גם אופציה, אם רוצים. כן. אלא פשוט לצאת עם הגוף שלי ומעבר לגבולות של הגוף שלי, להיות ההוויה הרבה יותר גדולה שאני, ואז לגודל הסלון, המקום שאני נמצאת בו, המרחב, המחוז, העיר, ואז מגדילה את הרדיוס עוד ועוד ועוד. האינטואיטיבית, איך שבא לי, אם זה לכיוון הים, לכיוון המדבר, לכיוון הצפון, ומתחילה לצאת גם מגבולות הארץ, אפשר, כאילו מה שעולה לי עכשיו בתוך המצב הזה, להתרחב בתוך המזרח התיכון, לכלול את המזרח התיכון,
לפעמים להכניס אפילו איזה נצנצים או איזה משהו כזה, להכניס איזה משהו אחר שהוא שלנו, לכל אחד יש את המשהו הזה שהוא שלו, וליצור איזושהי בועה כזאת, זה תמיד אינטואיטיבי, אז עכשיו עולה לי בועה של משהו שהוא מעבר למציאות הזאת, מעבר לחדשות, מעבר למה שאנחנו שומעים כרגע, מעבר לסטרס או כל מה שאנחנו קולטים מסביב, ממש, הנה אני מרגישה את זה עכשיו בגוף שלי, אז לראות את הגוף שלנו, איפה מגיב ברגע הזה, ומה עוד אנחנו יכולים לעשות, ואיך עוד אנחנו יכולים להרחיב עם האנרגיה הזאת שאנחנו יוצרים, ולצרף איתנו עוד אנשים לתוך המרחב הזה. ובאמת להוריד שיפוט, מחסומים, ביקורת, נקודות מבט, שתלי השיחה, PTSD, כל מה שנכנס לתוך הדבר הזה, ולהרחיב את זה עוד, ולהגדיל את זה עוד לעוד מדינות, לעוד יבשות, לכדור הארץ, מעבר לכדור הארץ. אני אוהבת תמיד שאני במטוס, אנחנו נמצאים רגע במעוף ציפור, והכל נראה כזה הרבה יותר קטן, ופחות דרמטי, למרות שדברים קורים תמיד. אז פשוט לצאת רגע מתוך המקום הזה שאנחנו נמצאים בו, זה מה שאני אומרת. סליחה אם הלכתי לכל אבל זה היה ככה, מה שעלה. אז כזה. אני לגמרי מתחברת לכל מה שאתן אומרות, ודבר אחד שאני יכולה להבין ולקלוט אצל הרבה מאוד אנשים, שקשה להתרחב כשאנחנו נמצאים בלחץ. הלחץ משתלט, הוא איזשהו משהו כמו איזו הוויה שמשתלטת עליי שהיא לא אני. ומי שיכול להתרחב שיעשה את זה, כי זה יוצר ספייס, זה פותח ובהחלט לוקח אותנו, אבל יש מי שלא. ואז, ובמצבים האלה, מה שאני עושה זה להתחבר למנטרה של האקסס, ופשוט להגיד אותה לעצמי, אני בלב, אני לא אומרת אותה בקול רם, ואני אומרת אותה מתוך באמת מקום של כוונה. All of life comes to me with ease, joy and glory. All of life comes to me with ease, joy and glory. All of life, זה ממש לשכנע את עצמי ברמה הזאת, שהחיים יכולים להגיע באמת בקלות ובנינוחות ובאמת לתת לעצמי את ומהנקודה הזאת, אחרי שאני אומרת את זה, וזה יכול להיות 10 פעמים, פתאום יש איזשהו משהו שמתפוגג במרחב, אבל באמת לתת לזה עוד ועוד ועוד, ולא, אוקיי, זה לא עובד, אלא all of life comes to me with ease, joy and glory. במצבים הכי קשים שהיו לי, במצבי קיצון כאלה ואחרים, זה היה הכלי, זה היה המקום של לאט, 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 להתחיל לפוגג את המרחב מהדחיסות שלו, ולתת לו את האפשרות בכלל. לפעמים הדחיסות היא כזאת שאת לא מצליחה להתרחב לתוכה, כי זה מרק. ולתוך המרק, וואו, קשה להתרחב שם, קשה לשחות בתוך הדבר הזה. אז all of life comes to me with ease, joy and glory. All of life comes to me with ease, joy and glory. ולא לריב עם זה, אלא פשוט להיות עם זה. All of life comes to me, לא להתנגד ללחץ, אלא להתחיל לזרום איתו, להתחיל לפוגג אותו טיפה טיפה. יש את הסיפור הזה שתמיד שאומרים, יש לך דלי מים, ואת מוסיפה טיפה של צבע מאכל, הצבע לא משתנה. זאת אומרת, יש לך דלי מים, המים שקופים, הכל טוב ויפה, מוסיפה צבע כחול, המים לא הופכים לכחולים. את מוסיפה טיפה נוספת, עדיין הם לא כחולים, את מוסיפה טיפה נוספת, הם עדיין לא כחולים. אבל כשאת עושה את זה שוב ושוב ושוב ושוב, באיזשהו שלב, זה הופך להיות מסה קריטית. באיזשהו שלב הצבע מתחיל להשתנות, וזה הופך להיות קצת יותר תכלת, לאט לאט זה מקבל צבע כחול. המקום הזה של להתחיל להכניס את הטיפה הזאת, דרך המנטרה, אני יודעת שיש פה מרחב של כלילות, אני יודעת שאני רק צריכה לפתוח אותו לאט לאט, טיפה, עוד ועוד ועוד ועוד, ואז זה מתחיל להתפוגג, זה מתחיל לקרות, זה מתחיל להיות נוכח, כמו הצבע הכחול בתוך הדלי של המים. אז זה הדרך שלי להתמודד עם הדברים, במיוחד כשהדחיסות היא כזאת שהיא לא מאפשרת לי להתרחב. אז מתי זה מדהים, אני רוצה שאני שמעתי פה הזרה,
עכשיו. אני איכשהו כן נמצאת באיזה אזור, ואני שומעת אותך מדברת, אני שומעת את הלב שלי מתחיל לדפוק, כי אני שומעת פה אזעקה ואני בתוך יור. ומשהו שעלה לי גם קודם להגיד, וקודם כל, גם מהכלים של אקסס, אבל באמת בכלל, קודם כל לזכור את הנשימה שלנו, כי הדופק שלי עולה ממש תוך כדי שידור בלייב. ואני שומעת פה את האזעקה, ובאמת אחד הדברים שהכי עובדים לי, וכשהייתי ביפו והיה את האזעקות, גם All of Life comes to me with joy and glory, ויש כל מיני מנטרות כאלה, גם ביוטיוב יש איזה מישהו שפעם עמד אצלי ועשה לזה איזשהו לחן מקסים, אז הייתי שמה את זה ושומעת את זה גם. ועכשיו דיברת ואני מקשיבה לך, ובאמת לנשום, ואני שומעת את הדופק שלי עולה, וראיתם, עשיתי עם הידיים, ואני מסתכלת רגע החוצה, ועוד משהו שמאוד עוזר לי במצבים כאלה, זה להסתכל רגע על עץ אם אפשר, להסתכל רגע על איזה משהו מהטבע, ממש, אני מדברת איתם, אני שומעת, כאילו ממש בשידור חי, ואני מסתכלת רגע על העץ, ואני מחזירה את הנשימה, ואני אומרת לעצמי, זה בסדר, זה בסדר שהדופק עולה, זה בסדר שקורים דברים בחוץ, וגם האנשים הרגישים, כמה אנחנו מרגישים מעבר לעצמנו, כמה אנחנו מרגישים את כל מה שקורה מסביב, וכמה אנחנו, כל הביג פייב, הריאקשן שלנו, כמה אנחנו מגיבים ישר למה שקורה בחוץ, וכמה אפילו עכשיו בתוך השידור, ומי שנמצא כבר בתוך השידור, כמה אנחנו מרגישים אותו. אז גם להסתכל על זה, על עץ, על להתחבר חזרה רגע לגוף, לנשום ולבדוק איפה אני, כי דיברנו באמת קודם על להתרחב, איפה אני וגם אני פה עם הגוף שלי ומה קורה בגוף שלי. כן, הנשימה היא בהחלט המפתח לדבר הזה, ובשבילי המקום הזה של גם ההתרחבות, גם ה-All of Life comes to me with Israel and glory, גם לזכור לנשום, גם לשאול שאלה, גם לשאול איזה תרומה אני יכולה להיות כאן, וזה לאו דווקא משהו מעשי. אני שומעת קולות כאלה לא יודעת אם הם באמת שואלים או לא, אבל התגובה שישר עולה זה, רגע, אוקיי, אני מתרחבת, אז יופי, אז אני ככה, אבל בעלי ככה, החברים שלי ככה, המשפחה שלי ככה, מה קורה, איך אני יכולה לתרום, מה אני צריכה לעשות, אנחנו מאוד רגילים כישראלים לעשות, להיות בפעולה, וקודם כל ההתרחבות הזאת, בשבילי תמיד היא סוג של פעולה, היא בחירה, הבחירה היא פעולה, וזה לקחת, it's to take action, וה-to take action הזה זה להיות רגע ספייס רחב יותר, מהמרק הזה שמתי דיברת עליו, מהדפיקות לב האלה, מהמקום הזה שמיכל את אמרת, שרונית את אמרת, יש שם את האפשרות לזכור שאנחנו הוויה אינסופית מעבר לכל הדברים האלה, ולקבל איזו פרספקטיבה של העץ שהזכרתם קודם, פרספקטיבה של העץ היא פרספקטיבה של שנים, לאורך זמן, יותר מהרגע הזה. אם אנחנו רגע מסתכלים על העץ, מנסים רגע להיות באנרגיה שלו, או מעבר לה, יש שם איזו ראייה ארוכת טווח. יש שם איזה משהו שהוא גדול יותר מאיתנו, יש שם את הטבע, את האדמה שבאה להגיד משהו, לתרום משהו, לקבל משהו, אז אנחנו יכולים גם לזרום עם האנרגיה של האדמה, לקבל ממנה, להעניק לה, אפשר להשתמש בכלי של 1, 2, 3, בשביל לשנות את האנרגיה, אפשר לעשות את זה אולי עכשיו תכף אם נרצה, ולזכור כשאני מתרחבת ושאני ספייס, אני משנה את הספייס ואת האנרגיה של האנשים סביבי, כמו שאני נדבקת במרכאות מהלחץ של אחרים, הספייס שלי הוא השראה אנרגטית לאנשים לידי, הם רואים אותי ככה והם פתאום יכולים להירגע, הם יכולים להיות גם ספייס, הספייס כולל אותם ופתאום משהו קורה להם בגוף, באנרגיה, ופתאום ההתנהגויות גם משתנות, גם שלי וגם של אחרים, כשאני בוחרת להיות ספייס, ואפשר לעשות את ההתרחבות הזאת, כמו שאמרנו, מתוך גבולות הגוף להתרחב, להיות גדול יותר מהעיר, מהמדינה, מהיוניברס, לכלול את הכל, להיות פרספקטיבה של הוויה אינסופית, ואפשר פשוט גם רק לבקש את זה, להגיד, מה אפשר לי להיות יותר ספייס עכשיו? בום, זה קורה. לא צריך תהליך ארוך, לא צריך מדיטציה ארוכה. מה עכשיו אפשר לי להיות במקום רחב יותר, והנה זה קורה, ומשהו ישר נרגע בגוף, יש בזה יותר kindness, אנרגיה של kindness, של אדיבות, גם לי, גם לי וגם לאחרים. אני לא יודעת אם שמתם לב. רציתי לומר שיש לנו כל מיני תגובות, ולמשל פולי כתבה, אבל מה לעשות עם הדאגה, דאגה לאחרים. וכתבתי לה, אם במקום לדאוג, זאת אומרת אנרגיה של וורי, אפשר להחליף את זה בלהיות ספייס או ללמד אחרים
איך לעשות ספייס, והיא כתבה, זה לא תמיד פשוט. אז אני רוצה להציע, נועה, דיברת על העניין הזה של החיבור לגוף. הגוף הולך איתנו. הגוף הוא הראשון שבדרך כלל מגיב, לפעמים גם המוח שלנו, אבל הגוף הראשון שנכנס למה שאנחנו קוראים לו באקסס הביונדס, ההלם הזה. אם אנחנו נדע ונזהה, ואפילו רק נניח יד על הגוף ונגיד לגוף, היי גוף, היי, מה נשמע? מה שלומך עם כל מה שקורה פה מסביב? מה נדרש? מה אתה צריך, הגוף, כדי להתרחב, to expand, עוד פעם, לא הגוף הפיזי, התודעה שלנו מתרחבת, האנרגיה שלנו מתרחבת, להיפתח לקבל את ה-contribution, את התרומה של הטבע, של העץ שדיברת עליו, של המציאות שהיא מעבר למציאות הקיימת, אז הספייס כבר נהיה מעצמו. כי אם נשאל את המוח שלנו עכשיו, הוא בביונדס, הגוף בביונדס, יכול להיות שהמוח יגיד, אי אפשר, אני בדאגה, אני בלחץ, אני משתגעת, הילדים משגעים אותי, החתולה פה עולה ויורדת בכל המדרגות, מה עושים עם זה? אני לא מרגישה טוב, פיזית ראיתי שכתבו, אוקיי? אבל מה אם נבקש מהגוף שלנו להיות התרומה, ואם אנחנו בעצם עובדים במרכאות, כי לא עובדים ביחד עם הגוף, אז הרבה פעמים הגוף זקוק כרגע לתוספים, לפעמים לרסקיו רמדי, לפעמים למלוח, מתוק, מים, אנרגיה, ברז. ברז. אם יש לכם אפשרות, אם אחרי יודעת ואתם ליד מישהו ש... או להריץ לעצמנו גם ברז, נכון? לבקש מנקודות הברז שירוצו. מתי, מה קודם התחלת לומר? זה נורא מצחיק, כי רציתי להגיד... בואו נניח יד, כי אני לא יודעת אם שמתם לב, מיכל דיברה על זה שכרגע, ברגע הזה, וזה, מיד היא שמה ידיים על בית החזה שלה. לא יודעת אם שמת לב, מיכל, אבל זה בדיוק העניין. בכל תהליכי הגוף אנחנו מניחים ידיים. אם יש לנו אפשרות, ורבים מי ששומע אותנו כאן, הם מטפלים. אנחנו נמצאים פה במרחב עם הרבה מאוד מטפלים, הרבה מאוד אנשים עם יכולות אנרגטיות. היכולות האנרגטיות שלנו הן לא רק כלפי אחרים, הן לא רק כלפי העולם. אוקיי, איך אני יכולה להיות כרגע תרומה אנרגטית לעצמי? איך אני יכולה להיות כרגע משהו שיתרום ליכולת שלי להוריד את מפלס המתח, להוריד, זה כמו להחליש את הווליום, איך אני יכולה לעשות את זה לעצמי, כמו שאני עוזרת ועושה את זה לאחרים. רבים ממי שנמצא פה, הם מטפלים בגישה כזאת, גישה אחרת. כל גישה היא טובה ונכונה. מה אתם יכולים לעשות בכלים שיש לכם, כדי להוריד את הווליום, להחליש את הווליום, או להפחית את המתח אצלכם במערכת של המוח גוף, כי זה גם המיינד ששולט בשלב הזה עם ה-fight or flight, אוי ואבוי משהו הולך לקרות, תזכרו, אנחנו לא בעתיד, זה לא מה הולך לקרות, כי זה העניין, ברגע שהמיינד משתלט ומתחיל לספר לנו סיפורי זוועה, אז המתח בגוף מיד מציף את המערכת בקורטיזול, והמתח קופץ לשמיים. ההנחת יד על הגוף מייצרת שקט עוד לפני כל תהליך אחר, כל דבר אחר. יש לכם קסם בידיים, תניחו ידיים על עצמכם, יש לכם אנרגיה בידיים שלכם, בואו תשתמשו בזה לעצמכם עכשיו, בין אם זה ברז, או בין אם זה כל תהליך גוף, ובין אם זה פשוט להניח ידיים עליכם, או על הילדים שלכם, או על הבן משפחה שלכם, ואתם יודעים מה? תניחו ידיים אנרגטיות על כל מי שאתם דואגים לו, שנמצא רחוק מכם. זאת גם אפשרות. אתם עושים הרי תהליכים מרחוק, אז למה לא לעשות את זה עכשיו? זה הזמן לקחת את כל סל הכלים שלכם, זה הזמן לקחת את כל מה שאתם יודעים, ובאמת להשתמש לא בקליניקה, אלא בחיים. לעשות את זה עכשיו. אחד הדברים שאני גיליתי לפני, אני יודעת, אלו חודשים, באיזשהו מקרה אחר של לחץ, פתאום היה לי דופק מטורף, וכמו שמיכל אמרה, פתאום קפץ לי לדופק. הנחתי יד על הלב, והשמעתי לו דרך המגע את קצב הלב הנורמלי, הנורמטיבי.
להזכיר לו את קצב הלב, רגע, תעצור שנייה, רגע, אתה יצאת מהמקצב הנכון, בוא תחזור למקצב, פשוט בואו תשמיעו לו את הקצב של הדופק הנורמלי שלכם, רק בנגיעות, בתפיפות קלות, כל דרך אחרת אתם יכולים להשתמש במגע, אקסס משתמש כל כך הרבה במגע, בואו עכשיו תשתמשו בזה על עצמכם ועל אחרים. אני עושה רגע הפסקת תגובות, כי כתבו כאן, אבל אנחנו בהתקפות על המדינה, אנחנו שומעים כך וכך מה עושים. אני רוצה להגיד שחלק ממה שאנחנו אומרות כאן, תראו, איך אנחנו יכולים לסייע או להיות תרומה יותר בכלל לאזור ולמצב, כשאנחנו בלחץ, במתח, מצומצמים, פוחדים, כואבים, או כשאנחנו באמת באיזשהו ספייס. אז זה נשמע כאילו אנחנו בלה-לה-לנד אולי, אוי, קורה בלגן במלחמה בעניינים, ואנחנו אומרות איזה מנטרה, או יד על הלב, או להיות ספייס, זה הצעד הראשון, אוקיי? הצעד הראשון זה להתרחב. הצעד הראשון זה להיות עם הגוף. הצעד הראשון זה קודם כל לראות מה אני יכולה להיות בשביל עצמי, בשביל אחרים, בשביל המצב הוא מתגלגל, הוא מתרחש, אם לא שמתם לב, איתנו או בלעדינו המצב מתרחש. עכשיו, האם אני יכולה לסייע יותר לשינוי, בכלל כל שינוי, לא רק מה שקורה עכשיו, האם אני יכולה לסייע יותר כשאני בלחץ, במתח, עם נקודות מבט של מלחמה, של פחד, או האם אני יכולה לשנות יותר כשאני בספייס. עכשיו, ספייס זה לא אומר שאני מכחישה או מתעלמת. בתוך הספייס יש מקום גם לכל הדיסטרקטור אימפלנט, כל שתלי ההסחה יכולים לגור בתוך הספייס. הספייס מאפשר לנו רגע להיזכר מי אני במציאות שמעבר למה שקורה כרגע, ולהביא את הכלים לתוך המציאות הזאת. אז בעצם כל מה שאנחנו מציעות עכשיו זה לקחת את הכלים, להביא אותם לפה. כן, Okay? וזה... אני רוצה רגע להתייחס דווקא מנקודה, אני אקרא לזה הורית, אנושית. כשהילד שלנו נמצא בלחץ, יש לו איזושהי דרמה מאוד גדולה בחיים שלו. האם אנחנו ניכנס איתו ללחץ, או שאנחנו ננסה ליצור את המרחב היותר רגוע, כדי שיאפשר לו להירגע? זאת השאלה. זאת אומרת, אם אנחנו ניכנס עכשיו לתוך המרחב הזה של הלחץ, אני אקרא לזה, נקנה את הסיפור, אבל זה לא העניין של, הסיפור הזה במציאות הוא אמיתי לחלוטין במציאות הפיזית שלנו. אבל אם אנחנו ניכנס לתוך המרחב הזה ונעצים אותו בזה שאנחנו נהיה עוד תוספת של לחץ ועוד יותר ועוד יותר, אנחנו לא נוכל ליצור פה שום דבר אחר, שונה. הרעיון הוא איך אנחנו מייצרים את השוני גם אצל אחרים, איך אנחנו דוחפים אותם קצת לתוך מרחב רגוע יותר, איך אנחנו לוקחים אותם את הצעד הקטן הזה של להוריד את הווליום אצלהם. בדיוק כמו לילד שאנחנו, הוא כרגע נורא בלחץ, מה אני עושה? אני אכנס איתו מתוך הלחץ ואני אגיד לו, אוי, מה יהיה? לא, אני אנסה להרגיע אותו. ואני רוצה להזכיר לכם, חלק מהדרכים המאוד מאוד אפקטיביות בהרגיע הילד זה לחבק אותו. אז שוב, אנחנו חוזרים למגע, שוב אנחנו חוזרים להיות במקום של לחבק. תחבקו את הילד הזה, בין אם הוא אחר ובין אם הוא אתם, ותנו לו את הביטחון שמשהו יכול להשתנות כאן, שהדרמה הזאת יכולה להשתנות. זה הכל, לתת להם את המרחב הזה, כי המציאות כן, היא, מה שקורה שם הוא לא לה-לה-לנד, הוא מציאות שאנחנו חווים אותה. אוקיי, אז אנחנו מנסים לתוך הלה-לה-לנד, את הלה-לה-לנד שלנו להשליך כדי ליצור איזשהו מרחב של שקט. אגב, כאשר אנחנו נהיה פחות במתח ובלחץ, גם נוכל לפעול יותר בתוך כל אחד במרחב שלו, במה שהוא צריך לפעול, במה שהוא צריך לעשות, ביותר, נקרא לזה היגיון, או ביותר בהירות, או ביותר דרך שהיא מוכוונת,
כי כשאנחנו בלחץ, הלחץ משתלט על המערכות, אנחנו לא יודעים מה לעשות. לא, אנחנו יכולים להפחית את זה, ולא רק כדי שנוכל לפעול במציאות הזאת כרגע. אז אולי... זהו. מה זה? את מה? בואו נעשה SOP, כי אני רואה שכותבים כל מיני תגובות, והרבה מהמיינד, ואני מרגישה שצריך קצת אנרגיה, אבל נועל, מה רציתי? לא רציתי להגיד, בואו נעשה משהו אנרגטי, כי זה המקום הזה של, אוקיי, כן, אבל כשאני בתוך זה, אז מאוד קשה לי, דרך המיינד, להגיד למיינד, אל תעבוד. אז זה המקום הזה של, קודם כל יש את הכלי הזה של, כל מה שהוא לא אתם, זאת אומרת, נעשה את זה הפוך, כל מה שהוא דחוס, כל מה שהוא כבד, כל מה שהוא לחוץ, כנראה אתם קולטים משהו שהוא לא שלכם. זה איזה עיקרון באקסס, ש99% מהמחשבות, רגשות, תחושות, נקודות מבט, הם לא שלנו, אנחנו כמו רסיבר, אנחנו כמו רדיו שקולט וקולט וקולט, ואז אנחנו אומרים, רגע, אני השיר הזה, אני לא השיר הזה, אני קולטת את השיר הזה, אני הידיעה החדשותית, אני הסרטון הזה מלחיץ אותי, אל תראו את הדברים האלה, תראו רק מה שצריך, ופשוט לשאול, אם אני הייתי עכשיו אני, מה הייתי בוחרת? מה הייתי חושבת? אם הייתי עכשיו מה אני הייתי מרגישה? דבר שני, זה אפשר לעשות, לפני אולי, נתחיל את ה-SOP, לפני זה, איזה 1, 2, 3 קטן רק, בשביל כל האנרגיה הדחוסה הזאת, קצת לפרק אותה, ואז נוכל להיכנס לזה ספייס אחר, לפעמים צריך את הבום הזה. כן. 1, 2, 3, 5, 9, 11, 14, 19, 20, בין אם מכירים... בואו נגיד למי שלא יודע מה זה 1, 2, 3. כן, אז בגדול זה בוסט אנרגטי, שמאפשר לעשות איזה שינוי של כל מה שהיה בעבר, ולעשות איזה עתיד אחר, אפילו ברמה שלפני שבוע בערך, היה פה בחוץ לבית, פתאום שמעתי צרחות של כלבים, כלב צורח וזה, ואני רואה כלב גדול, פשוט תופס אותו, חצי כלב בתוך כלב, בתוך הפה שלו, ושני הבעלים מנסים להפריד ולא מצליחים, ויש שם היסטריה גדולה, ומנסים בכוח להפריד הרבה אנשים ולא מצליחים, הכלב נתקע. פשוט הלכתי הצידה, שאלתי מה אני יכולה לעשות, והיה לעשות בוסט של 1, 2, 3. הלכתי הצידה ובשקט עשיתי 1, 2, 3. תוך שנייה הכלב שחרר את המלטעות שלו, והצליחו לחלץ את הכלב הקטן. דרך אגב, שלמה של הכלב הקטן בסדר, קיבל רסקיו מיד, הלך לטיפול, אבל לפעמים אי אפשר בכוח. צריך לעשות איזה בוסט אנרגטי, כדי שיעשה איזה טק, איזה שינוי. אפשר גם לדבר על המולקולה הקטנה אחר כך של 180 מעלות אם נרצה, אבל בואו נעשה איזה 1, 2, 3 כזה, וכמו שאמרת רונית, אולי גם את ה 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 5, 9, 11, 14, שבנג. אוקיי. מה שזה, אבל אנחנו נעשה את המספרים, ופשוט קחו אנרגיה, תעלו אותה, כמו גנרטור שמתחיל, ואז עושה, כמו שעושים את הקליר, בבית חולים, כשמישהו צריכים לעשות לו החייאה לבבית, אז כזה, החשמל הולך מצטבר, ואז פריקה. אז כזה. אז בואו נעשה אחד כזה, או כמה כאלה. ואני רק אגיד, מה שאמרתי גם מקודם, שהאנרגיה הזאת, אנחנו לא שולחים אותה לצד מסוים, אנחנו לא בפולריטיז, אלא משנים את המקור האנרגטי שגורם לדבר הזה להיות, שגורם למצב הזה לקרות ולהתרחש. אוקיי? אז בואו נעשה. אז 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, גל אנרגיה לכיוון העבר ולכל מה שמאפשר לזה להיות ולכל המציאות המשוערות והביג פייב וכו' שמשאירים את זה במקום. 1, 2, 3, מיכל רייך נעלמה. תעיף את מיכל הדרום. עדיין שם. 1, 2, 3, 1, 2, 3, ובואו נעשה 5, 9, 11, 14, 19, 20, גם אם לא מבינים. אתם תקלטו את האנרגיה של זה, לא? כן, רק נגיד שזה כמה מספרים שיש להם השפעות שונות, זה עוזר לפתוח את האנרגיה ולפרק אותה. כן, מאוד לפרק אותה. אוקיי, אז 5, 9, 11, 14, 19, 20, 5, 9, 11, 14, 19, 20, 5, 9, 11, 14, 19, 20, 5, 9, 11, 14, 19, 20, 5, 9, 11, 14, 19, 20, 5, 9, 11, 14, 19, 20, וכמו שאתם רואים, אנחנו יוצאים קצת החוצה להראות טבע, כי הטבע... אז מה אם באמת זה הזמן להזיז?
את הגוף. בכל פעם שאתם מרגישים איזושהי תקיעות או משהו באנרגיה שהוא דחוס, פשוט לזוז. הנה, התנתק משהו אחד ומשהו אחר נפתח. וזה יכול להיות, זוכרים את 100 מטר שהיה לנו פעם, להגיע לאיזה מקום הכי קרוב שיש בו איזה טבע? אז זה לא צריך להיות רחוק, אפשר לצאת מהדלת, להסתכל בחלון. לא יודעת אם שומעים אותי. שומעים אותי? שומעים. שומעים. אז מתוך הטבע, ומתוך הגלים האנרגטיים שהפעלנו, ושאפשר גם להמשיך להפעיל, בואו נעבור קצת ל-SOP, ומי שצופה בנו ועשה SOP, אז הם מוזמנים להצטרף אלינו. נועה. האנרגיה של העץ מאוד קוראת לי, ובאמת לזכור, לפעמים, רגע, שלום, הוא רוצה ממש להיות מעורב בתוך הדבר הזה. דיין לפעמים מדבר על המקום הזה של להיות ממש, באמת הפרספקטיבה של העץ, אבל גם אם הייתי עץ עכשיו, איך הייתי מגיבה? ממש I am גרוט, כמו בסרט הזה של שומרי הגלקסיה. אני גרוט, אני הדבר הזה שהוא חלק מהאדמה, אני העץ, יש לי איזה משהו שהוא חלק ממה שיכול להיות תרומה אנרגטית, הגוף שלי הוא חלק מזה, אנחנו לא נפרדים, העץ מקושר לכל העצים, כולנו גם מכל מיני מקומות בעולם קשורים אחד לשני, ויכולים להשפיע אחד על השני, וביחד אפשר ליצור משהו אחר. אז לא יודעת, פשוט העצים קראו לי לבוא להיות לידם תוך כדי. אז בואו נתחיל להפעיל את האנרגיה של ה-SOP, ו-What Energy Space, Consciousness, Choice, Magic, Miracle, Mystery and Possibility can we in our body be, to be the energy of the SOP, the ESB, the ESC, non-judgment, infinite possibilities we can truly be, ומי שצופה בנו, מי שמכיר את ה-SOP יכול להצטרף, מי שלא, אתם מוזמנים פשוט לשבת, לקבל את האנרגיה, להתרחב, להתרווח, איפה שאתם. מה עוד אפשרי לשינוי? מה עוד אפשרי מעבר למציאות? אתם יכולים לדמיין שהאנרגיה שלי עבר... איזה תרומה אנחנו יכולים להיות, כל אחד מאיתנו. כן, איזה תרומה אנחנו יכולים להיות כולנו ביחד. אפילו ברגע זה שאנחנו יוצרים... כן, רק בלהיות אנחנו, לא צריך להיות איזה משהו מיוחד בשביל להיות האנרגיה של פשוט להיות אנחנו כמו שאנחנו, ומה אם נוריד באמת את השיפוטים על מה ואיך אנחנו צריכים להתנהג, או איך אחרים מגיבים אלינו, ופשוט ניתן לכל אחד להיות הוא בצורה שבה הוא מבקש להיות, שבה הוא יכול להיות ולהתמודד בה, בלי לשים על זה שום תווית. מה אם נתרכז רגע בנו, ובגוף שלנו, ובמרחב שאנחנו יכולים להיות, ובתרומה שאנחנו יכולים להיות בעצם היותנו, אנחנו בדרכנו, במיוחדים ובמתנה שאנחנו. אז עכשיו האנרגיה של ה-SOP מתחילה לפעול, ויכול להיות שאנחנו נדבר, קצת יכול להיות שלא נדבר, זה לא מה שהשידור איננו, האנרגיה עוברת, וכל מה שאתם צריכים לעשות זה רק להירגע רגע, ואפילו להוריד את החומות והקירות של הלחץ והדברים מסביב, פשוט להיפתח לקבל את האנרגיה, להיפתח, להסכים לקבל. גם צ'וץ' תורמת. כמה ספייס אנחנו יכולים להיות, כמה ספייס אנחנו יכולים ליצור. נזכור שכל אחד מאיתנו נמצא במקום שהוא יודע שהוא אמור להיות בו היום. איזה תרומה אתם יכולים להיות לסביבה שלכם היום, אם אתם בדרום, אם אתם בצפון, אם אתם בחול, אם אתם בתוך הפיילה של הכל, אם אתם מחוץ לה. איזה תרומה אתם היום במקום שאתם ידעתם שאתם צריכים להיות בו, בדיוק עכשיו. הקטע, המחשב שאני מקווה שלא יתנתק לי, כתוב press ESC. ללחוץ על ה-ESC.
אנחנו בהחלט לוחצים את אנרגיית, לא לוחצים, אבל מעבירים את אנרגיית ה-ESC. אז מה אם באמת כל מה שמסביב, איזה תרומות ומסרים אנחנו יכולים לקבל מכל דבר מסביב כדי להתחבר? מה אם באמת כל מה שיש מסביבנו בא לתרום לנו, כדי להיות בכאן ועכשיו, במקום הבטוח שלנו. תוך כדי SOP אפשר לשלב את כל מה שאמרנו. להניח יד על הגוף, להתרחב, להתרווח, tap into the energy, להתחבר על האנרגיה של המציאות שמעבר למציאות הקיימת. זה מעניין כי האנרגיה מוזמנים הזאת... בצ'אט? סליחה. מעניין כי האנרגיה הזאת עכשיו, בדרך כלל כשמבקשים את האנרגיה של ה-SOP לפעול, היא ישר כזה, טק, מתחילה. ומעניין כי עכשיו היא כזה מגיעה, לא מגיעה, מתחילה, לא מתחילה, ואז היא כן מגיעה, ואז היא פתאום נפסקת. אז כל נקודות המבט שיש לנו על זה שאנחנו לא יכולים לקבל אנרגיה במצב הזה, אנחנו צריכים לסגור הכל, to shut down, להינעל על מצב הישרדות, שבו אין באמת receiving, אם אנחנו מוכנים להרוס בלי ליצור מחדש, פיגוד סילים. כל מה שעולה וכל מה שעולה. קודם פה כל 9 shots, boys, poets and beyonds. את מדברת והעיניים שלי נתקעו פתאום על איזה לטאה, שאני לא יודעת כמה זמן כבר לא בחיים, שהעיניים שלי ראו עכשיו ממש מתחת אליי. אז כל מה שעולה פתאום וצף, וכל ה-PTSD או פוסט-טראומות או דברים שעולים וצצים, או פשוט, מה אם ניתן להם לבוא וללכת, בלי, כאילו, זה לא שאפשר להגיד בלי להתרגש או בלי לעשות מהם עניין, אבל מה אם אנחנו יכולים להסתכל על כל דבר, בגלל שאנחנו בתוך המרחב הזה של ה-SOP, אני מניחה שאני מסתכלת עליה בצורה אחרת לגמרי, אז פשוט, כמו העננים, ניתן לדברים להיות ולזוז. קודם שהייתי באמצע הניקוי, נראה לי שבדיוק קפאתי אצלכם או משהו, ולפעמים קורה בדיוק כשאנחנו עושים איזה שינוי באנרגיה הקולקטיבית או הקבוצתית, פתאום משהו כזה. ברוכים הבאים לכאן ועכשיו. כל האלגוריתמים, כל הנוסחאות והתוכנות שמנהלות אותנו, למה קורה במצב הזה, איזה נוסחה אני צריכה להגיב, מה עכשיו התפריט שבו יש לי פרוטוקול, שבו הגוף שלי מגיב ככה, אני דואג למשפחה ככה, עושה ככה, מתקשרת ככה, ומה אי אפשר להיות במצב הזה, כי עכשיו אנחנו במצב חירום, אם אנחנו יכולים בבקשה להרוס וליצור מחדש פיגוד סיליון ב5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 9, 11, 14, 19, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20. תודה. אוקיי. איך זה מרגיש עכשיו שמתחיל לחלחל קצת יותר ספייס לתוך המרחב? ושוב, אני קוראת את התגובות שאתם כותבים, להכניס ספייס לתוך המרחב זה לא אומר להתעלם מהמרחב, זה אומר להביא עוד אפשרויות אל תוך משהו מצומצם, להביא עוד אפשרויות אל תוך משהו מורכב שקורה, להביא עוד אפשרויות. זה מה שאנחנו עושות עכשיו, עוד אפשרויות, מעבר למציאות המקבילה.
הרוח פה עוזרת להביא עוד אפשרויות. מוזמנים בכל מצב גם להגיע למקום הזה של ה-SOP שאנחנו עושות כרגע ולריץ לכם. פשוט שירוץ לכם ברקע, אנחנו מוזמנים גם לשים את השידור הזה אחר כך שירוץ לכם ברקע. לשלוח אותו לאנשים שאתם חושבים שזה יכול להיות תרומה עבורם. איזה תרומה אנחנו יכולים לראות. וגם לשים לב לכל הבעלי חיים שנמצאים, שיכול להיות שגם כן מרגיש שפעמים זה אולי קצת מבולבל, ולראות מה הם מבקשים. מהן האפשרויות האינסופיות לסשן הזה, שאנחנו כולם ביחד בו עכשיו? מה האפשרויות האינסופיות? סליחה מיכל, דיברנו יחד? כן. אני משחק תודה ובכלבים מסתרים לאפשרויות, אני בגוף שלי יכולים להיות מספיק לשלטים, מספיק למגבלה, מספיק למגבלה, מספיק לצורה מבינה חשיבות, מספיק ללמעלות, מספיק לריכוזיות, יכול להגיד כמה שזה What are the infinite possibilities? מה האפשרויות האינסופיות שיש לנו כאן, שלא חשבנו שיש לנו כאן, שנבחר בהם, ייצרו יותר ספייס של אפשרות. עם כל האפשרויות יותר ותרומה היא יכולה להיות. ולשאלת הדאגה של קולי, מה היא? מי אני צריכה להביא? מיכל, לא שומעים אותך טוב? שואל. יש לך מיילים רבות. הכל משתגר.
מה אני יכולה להיות עכשיו שייצור לי יותר ספייס? מה אני יכולה להיות עכשיו שייצור לי יותר אפשרות? מה אני יכולה ליצור ולהיות עכשיו שייצור יותר אדיבות? לגופים, מרחבים. שוב, לכלול את הגוף, לכלול את הגוף, לכלול את האדמה, לכלול את עצמנו בתוך כל התהליך הזה. כל המקום הדביק הזה שחוזר, כשהרגע שיש ספייס זה חוזר ומדביק אותו פנימה לאיזו עיסה צפופה. אם אנחנו מוכנים עכשיו להרוס וליצור מחדש את הדבק הזה. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4. שלום. מה עוד אני יכולה להיות ולעשות שלא הייתי עד עכשיו? שיצור את התרומה הכי גדולה שהייתה אי פעם, קודם כל לחיי, לאדמה, לכל מי שסביבי, למשפחה שלי, למזרח התיכון, לכדור הארץ. מה אני יכולה להיות? איזו מתנה אנחנו יכולים להיות, כדי ליצור את השינוי שאנחנו מבקשים שיהיה כאן, עכשיו, באדמה, בגוף שלנו, בעולם הזה. איזה מרחב חדש, איזה ריסט, יש 15 ימים של ריסט עם דן עכשיו, איזה ריסט חדש קורה כרגע, שאולי יתבקש להיות, בלי שיפוט, בלי ביקורת. מה נכון במה שקורה עכשיו שלא... אנחנו לא קולטים עדיין. לא קולטים אפילו. beyond the perception שלנו, מעבר לתפיסה שלנו כרגע. להיות בשאלה, מה נכון בזה שאני לא קולט או לא קולטת? מה התרומה שבזה? מה אני יכולה לקבל כרגע, או לתרום כרגע? אני יכולה להיות, איזה בחירה אנחנו יכולים להיות, איזה בחירות אנחנו יכולים לבחור כדי לשנות את כל זה. איזה אחדות חדשה מתבקשת כאן. מה כבר קורה ברגע הזה שאנחנו לא קולטים? כמה מרגש יכול להיות כל רגע באשר הוא ואיזה עתיד הוא יוצר. זה מאוד אפשרי. בואו נתכנס לסגירה ולפתיחה של מציאות חדשה. סגירה של השידור הזה, נגיד שהאנרגיה ממשיכה לפעול והיא תמשיך לפעול כל עוד היא תפעל. ההתרחבות הזאת ממשיכה, תזכרו לא לקנות את הצמצום או את הדחיסות. ברגע שהם קיימים, לחזור על הספייס הזה. אם אתם שמים לב, יש פה ספייס עכשיו, שזמין עבורכם גם אחר כך. וגם כשהלייב הזה כאילו מסתיים, הספייס הזה ממשיך להתרחב. ואני רוצה להזכיר את ה-obvious, שהכל זה אנרגיה. הכל, הכל, הכל. זה רק אנרגיה. ואם זו רק אנרגיה, אנחנו יכולים לשנות אותה. אנחנו יכולים לשנות את המרחב הפנימי ואת המרחב החיצוני. כל זאת רק אנרגיה. אז בואו ניתן לה את האפשרות. כן, לזכור שתמיד יש אפשרות.
תמיד יש אפשרות, תמיד יש אפשרות, תמיד יש עוד משהו אפשרי. תמיד יש עוד משהו אפשרי, ומה עוד אפשרי, מה עוד אפשרי, ואיזה אפשרות יש כאן שלא ידעתי שקיימת, שאם אני מוכנה לראות אותה, להיות אותה, ולקבל ממנה, היא תוכל להתקיים. מה אם זה השינוי שביקשנו, ומה היה אפשר שהוא יקרה באיז, ג'וי וגלורי? וכל מה שלא מאפשר את זה, אנחנו מוכנים להרוס וליצור מחדש, פיקוציlia. Right and wrong. Good and bad. All night. All short. תודה לכולכן. תודה אקסט ישראל. תודה למי שצפה, תודה למי שישתף את זה הלאה. ואנחנו כאן בשביל להיות. כולנו כאן בשביל להיות. It's only a choice. אז אם יש לכם שאלות או בקשות, פשוט מה עוד אנחנו יכולים להיות ולעשות ולתרום ליצירת מציאות של מעבר. כן, ומכל רחבי הארץ והעולם, מאחלים לכם יותר ספייס. תודה לכם. ביי.